טל מזרחי עם בסוף מוצאים אהבה מבית well done. מה שלומך ניצן? בסדר גמור. איזה כיף שאתה כאן. כיף להיות פה. ניצן, אתה בעצם מאפשר בשיטת העבודה של ביון קייטי. כבר כמה שנים? כבר מעל 10 שנים. מדהים. ואני גם עשיתי אצלך את הקורס ביחד עם קרן, שאתה וקרן העברתם, זו הייתה חוויה מדהימה, וכיף לי שאתה פה. תודה שהזמנת. אני רואה אהבה כמשהו יותר רחב, ובאמת רציתי לדבר על המקום הזה, שבסופו של דבר הכי קשה לנו זה לאהוב את עצמנו. אנחנו נמצאים בעידן של כל היום, תיכנס לאינסטגרם, דברים, אתה יודע, משפטים חיוביים, תאהבי את עצמך קודם, תעשי את זה, תעופי על החיים שלך. אבל אם אנחנו נהיה כנים, אני חושבת, אולי אני טועה, לא כזה קל לנו לאהוב את עצמנו. זה אתגר. וואו, את יודעת, הנושא הזה של אהבה עצמית, יש לי כל כך הרבה מה להגיד עליו. אוקיי. אני, בתור מישהו שממש לא אהב את עצמו, במשך הרבה שנים, אני כבר שנים לא מועטות, מסתובב בהוויה של אהבה עצמית מאוד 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 יציבה וברורה, וזה קרה לי, עשיתי כל מיני תהליכים שעברתי, אבל הרגע המכונן שבו התהפכה הקערה אצלי, זה היה הרגע שבו הבנתי שאין לי מושג מי אני. אוקיי. אין לי מושג מי אני, אוקיי? וזאת האשליה האנושית, גם אקר טולה אומר את זה, שהאשליה האנושית הגדולה ביותר שקיימת, זה שהבן אדם חושב שהוא יודע מי הוא. אוקיי. אוקיי? אבל ברגע שאני חושב שאני יודע מי אני, אז אני צריך לעמוד באיזשהם ציפיות, אוקיי. ואני צריך להיות כזה, ואם אני לא כזה, אז אני לא בסדר, ואז אני ככה, ואז אני צריך להשיג הישגים, ואז יש לי איזושהי תפיסה מסוימת, שאני צריך לעמוד בסטנדרטים מסוימים, ואין לי אלא להתאכזב מעצמי. אבל קרה פה עוד משהו, ברגע שהבנתי שאני לא באמת יודע מי אני, זה איזשהו מקום פנימי שיש בו ענווה, שאני לא מתיימר לדעת מה זה הדבר המטורף הזה, שהגוף האנושי, התודעה הזאת, הכדור הזה שאנחנו חיים עליו, שמתעופף במאות אלפי קילומטרים בשעה סביב בחלל, אנחנו לא יודעים כלום הרי. כן, לגמרי. אוקיי? לא יודעים כלום. ברגע שאנחנו משחררים את הדבר הזה, אז אנחנו גם, כל מה שאחרים חושבים עלינו, כבר לא משמעותי. זאת אומרת, יכולים לחשוב עליהם מה שרוצים, זה בסדר, זו זכותם. אני בעצמי אין לי מושג אם הם צודקים או לא. כן. אז אני מפסיק לתת לזה חשיבות. מדהים, ואיך, כאילו, קרה הרגע הזה פתאום שלא הבנת מי אתה? איך, כאילו... לא שלא הבנתי מי אני, שהבנתי שעד היום הייתי באיזושהי אשליה שאני חושב שאני יודע מי אני, יש לי זהות, נכון? שאלי אותי מי אני ניצן, יש לי ילדים, אני נותן לזה רשימה כזאת, רשימת מכולת כזו. הרשימה הזו היא ממש לא מי שאני. היא ממש לא מה שאני. כל אחד מאיתנו הוא דבר הרבה יותר גדול מרשימת המכולת הזו, וככל שאנחנו מצליחים דרך תהליכים מסוימים, להתקרב יותר לדבר הזה, הגדול יותר, אני רואה בו איזשהו קשר לנצחיות, לאלוהות, לאחד, לדבר הזה, שגם זה אין לי מושג מה זה, אוקיי? אבל יש לי איזו אינטואיציה פנימית כזו, שאני יודע שכשאני מתקרב לנקודת האמצע שלי, אני יותר מחובר לאחד, לדבר הזה, וכשאני הולך לשוליים, לאזורים האלה שמושפעים יותר מהסחף החיצוני, של מה אנשים אומרים, מה קורה בחוץ, ההישגים שלי, הדברים האלה, אני מתרחק מהמקום הזה, ואני מרגיש פירוד.
כן. האהבה שאני גיליתי, היא יותר ככל שאני מתקרב לנקודת האמצע בתוכי. כן, אז מעניין אותי לדעת איך הגעת לנקודה הזאת, איך פתאום הגעת למקום הזה שמצאת את המקום הזה? אני לא אגיד שמצאתי אותו, אוקיי? זה איזשהו מצפן, זה איזשהו כיוון שאני הולך לקראתו, כיוון פנימה. ההליכה היא פנימה, לא החוצה. לא להישגים, לא לכיבושים, לא לאהבה חיצונית, לא לדברים האלה, אלא ההתבוננות היא כל הזמן פנימה. אז מה שאתה מתכוון שזה תהליך שעדיין ממשיך. והוא יימשך עד נשימתי האחרונה, ויכול להיות שגם אחריה. אני לא יודע, אבל זה לא תהליך שנגמר. זה איזשהו מסע לאיזושהי נקודה פנימית, איך שאני משתמש בדימויים, אז הנקודה הפנימית הזו, לצורך העניין, היא הניצוץ האלוהי שיש בכל אחד מאיתנו, אוקיי? כן. ככל שאני עושה התכווננות, מביא כנות בכוונה שלי להתכוונן פנימה לתוך הנקודה האלוהית הזו, אז אני חווה יותר הרמוניה בחיים שלי, פחות קונפליקטים, יותר חיבור, יותר תחושה של אהבה עצמית, וככל שאני מתרחק מזה, ואני הולך לאזורים היותר, למעגלים היותר רחבים, שהם יותר בקשר עם העולם החיצון, מה שנקרא, שהם מחוצה לי, אז אני מרגיש יותר פירוד ויותר דיסהרמוניה, ופחות אהבה עצמית. אז כל פעם שאני מרגיש שאני עובר לאזורים האלה, של הסחף, של חוסר השקט, אני מכוון את עצמי פנימה. כל התשובות בפנים. אז איך, אבל אתה יודע, איך אתה בעצם עושה את זה בפועל? כי אנחנו, בסופו של דבר, אין מה לעשות, אנחנו חיים בעולם, גם נגיד אמרת על המי אני, מי שאני חושב שאני, אתה יודע, אני חושבת על זה, שאנחנו חיים בעולם שגם דורש מאיתנו, מה את עושה בחיים, מה זה, יש לנו הגדרות, כן. אז ההגדרות האלה, יש סיבה למה זה נבנה, כן, כן. יש סיבה למה זה הופך להיות, אז כאילו מעניין אותי, מה נגיד, אוקיי, נגיד אתה רוצה, יש הרבה דברים שאנחנו רוצים בחיים, כן? אבל, והרצונות האלה הרבה פעמים הם גם מה שגורם לנו כן. להרגיש את הפירוד הזה, להרגיש את החוסר הזה. מעניין אותי פשוט לדעת מה אתה עושה כל פעם כדי לחזור לנקודת האמצע הזאת. נגיד אם אני חווה עכשיו כאילו איזשהו חוסר איזון, משהו הוציא אותי. אז יש לי שיטה, איזשהו טריק, של ביירון קייטי, כי אני מגיע מהעולם של ביירון קייטי. כן. אני ממש חי את חיי על פי השיטה שלה. לא מתוך מקום, זה לא דת, זה לא מקום שאני מאמין בו, אוקיי? זה טכניקה. ואני מתרגל את הטכניקה, אני תלמיד של זה. וכל פעם שאני מרגיש פירוד, הפירוד הזה הוא מקבל ביטוי רגשי ופיזיולוגי, אוקיי? זה כמו הגוף שלנו סוג של GPS, והוא מוטט לי מתי משהו לא מאוזן בתוכי, על ידי רגשות לא נעימים, סטרס, על ידי דופק מואץ, על ידי הזעה, אז אני עוצר, ואני שואל את עצמי, ניצן, במה אתה מאמין עכשיו? במה אתה מאמין עכשיו? כן, במה אתה מאמין עכשיו? ואז השאלה הזאת עוזרת לי לזקק ולראות מה יצר אצלי עכשיו את התחושות הלא נעימות האלה. אוקיי? למשל, סתם, אם יש לי איזושהי משימה שאני רוצה לעשות בעבודה, אוקיי? אני מפתח איזשהו משהו חדש, אוקיי? ופתאום אני מרגיש איזושהי אי נוחות, ואני שואל את עצמי, במה אתה מאמין עכשיו? ואני מזהה אמונה שאומרת לי, זה גדול עליך. כן. אוקיי? סתם, לא יודע, המחשבות, הרי הן לא אישיות, הן לא שלנו, הן חולפות במרחב שלנו, אוקיי? ואם אני מזדהה עם המחשבה, שחולפת, למשל, שזה גדול עליי, אני ארגיש את הסטרס הזה. נכון. אוקיי? אז הנה זיהיתי מחשבה, זה גדול עליך. ועכשיו אני יכול, אחרי שאני מזהה את זה, לחקור את המחשבה הזו. כן. האם זאת האמת? האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת, שזה גדול עליי? להתבונן באמת, בכנות, לא כדי לבטל את המחשבה, אלא כדי להטיל בה ספק אותנטי, אמיתי, ולראות מה קורה לי כשאני מאמין בה, מה קורה לי כשאני בלעדיה, להתבונן דרך ההיפוכים שהשיטה מציעה, ואז להבין בעצם מה יצר לי את החוסר בלנס הזה, וככה אני עושה את ההתבוננות פנימה, אני משנה
את מה שמייצר לי את השלווה או את המתח, במקום להשיג את המטרה בחוץ כדי שאני ארגיש שלווה, לא, אני מתבונן פנימה, מה יצר לי את חוסר השלווה. כן. אוקיי? אני מזהה וחוקר את זה, וככה אני מתקרב לעצמי כל פעם מחדש. אז בזכות התרגול הזה, אתה כאילו בעצם בדרך שלך מצאת כאילו את הנקודת האמצע שלך. לא מצאתי אותה. לא מצאת אותה. לא מצאתי אותה, עליתי על זה שהיא קיימת. ואז אני מכוון את עצמי כל פעם חזרה אליה, וזה תרגול שכל בני האדם עושים, אם הם יודעים או לא יודעים שהם עושים את זה, ככל שאנחנו מודעים לדבר, אנחנו יכולים להיות יותר נאמנים אליו. אוקיי, אז בבודהיזם יש את הדרמה ואת הקרמה. מה זה אומר? הדרמה זה הדרך הישר שעליה אני צועד, לצורך העניין, זיהיתי את נקודת הניצוץ האלוהי בתוכי, ואני עכשיו עושה מדיטציות, בתוך החיים עצמם, לא בקטע של לשבת ולעשות מדיטציה, אני מכוון את עצמי לנקודת האמצע הזו, אוקיי? וכל פעם שיש לי סטייה, התחושה היא לא נעימה. כן. התחושה הלא נעימה הזו, זה הסתירה שאני חוטף מהיקום, זה הקרמה, אוקיי? שהיא לא עונש, היא באה לסמן לי לחזור לדרך הישר, לדרמה. וואו. אוקיי? לתרגול, לתוך הדבר הזה. כן, מה שאני מאוד אוהבת, כי שאלתי אותך פעמיים, ואמרת עדיין לא, או שכאילו, אז מה שאני אוהבת במה שאתה אומר פה, זה שזה לא איזה נקודת יעד, זהו, הגעתי, אפשר לסמן וי, אין דבר כזה. ולשחרר. כי אני חושבת שזה קצת חסר לנו היום, אנחנו כאילו רוצים להגיע כבר, כן. לאן שהוא, אני לא יודעת לאן, אבל אנחנו רוצים כבר להגיע לשם. כן. וכאילו אתה אומר פה, אני עדיין בדרך, ואני אהיה תמיד. תמיד אני אהיה בדרך. אין פסגה לכבוש, אין דבר כזה, זה אשליה. אחרי הפסגה, תמיד יש עוד פסגה, ויש עוד מקום לטפס אליו, ועוד דברים להעמיק לתוכם, ועוד דברים ללמוד, והדרך הכי טובה, או המקום הכי טוב להיות בו, זה לא לדעת. לא לדעת. כן, זה המקום שאני לא יודע. כי ברגע שאני יודע, אז כבר איבדתי את הסקרנות שלי. כן. אוקיי? המקום שלא יודע, משאיר אותי פתוח ללמוד כל הזמן, להיות כל הזמן פתוח לדבר הזה, ואני חוזר לזה שאני לא יודע מי אני. כן. אין לי מושג מי אני. זה מזכיר לי, עבדתי פעם במועדון ג'אז, והיה לי בוס ממש טיפוס, והוא תמיד היה אומר, לאן כולם רצים? ומה זה הייתי אוהבת שהוא היה אומר את זה? עכשיו, אז אני נראה לי פחות גם הבנתי את זה מהיום, אבל כאילו הוא אז הבין עוד כאילו לאן אנחנו בעצם רצים? לאן אנחנו רוצים להגיע? אנחנו רוצים להגיע לשלווה הפנימית הזאת בעצם. או כמו שנגיד אני רואה את זה, אנחנו רוצים למצוא את האהבה הזאת שקיימת בתוכנו. את הנקודת אמצע, האהבה, זה לא משנה איזה מילים נשים, אבל את התחושה הזאת. ובעצם יכול להיות שמהנקודת הסתכלות הזאת של אנחנו לא רוצים להגיע לאיזשהו יעד ולסמן עליו וי, אלא לדעת שזה פשוט הולך להיות דרך מופלאה. מופלאה. כן, ולהתייחס לזה גם במקום חיובי. אני, בטח במקום חיובי, אני הופך להיות, זה מעציב אותי המחשבה שזה ייגמר. זאת אומרת, הדרך עצמה היא מופלאה. לצעוד בדרך הזו, איזה זכות, כאילו כמה זה מעניין, כמה זה מרתק, אני לא רוצה לכבוש שום דבר, אין שם כלום. זה לא שיש שם איזה משהו זה הכל מסע של לימוד וגילוי עצמי כל הזמן. הלימוד והגילוי העצמי האלה הם לא לשם הגילוי, אוקיי? הם לשם ההתפתחות, כי ברגע שאני עושה את התהליכים האלה של ההתבוננות ואני מתפתח, זה משפיע על כל חוויית החיים שלי ושל הסובבים אותי. אני הופך להיות בן זוג יותר טוב, אבא יותר טוב, בן יותר טוב, וחבר יותר טוב של עצמי, וחוויית החיים שלי משתנה. כן. ואת יודעת מה ביירון קייטי אומרת על אהבה עצמית? מה? היא אומרת, מי שחושב שהוא צריך לאהוב את עצמו יותר, הוא לא שפוי.
למה? או צריך לאהוב את עצמו בכלל, לא יותר. מי שחושב שהוא צריך לאהוב את עצמו, הוא לא שפוי. אוקיי. כי אנחנו, מתחת לכל הסיפורים שלנו, אנחנו ישות של אהבה. אנחנו האהבה עצמה. והאהבה לא צריכה לאהוב את עצמה, היא אהבה. זה מי שהיא. כן. אנחנו הדבר. הנקודת אמצע הזאת, הניצוץ האלוהי הזה, הוא התגלמות האהבה. אוקיי? וכל מה שאנחנו צריכים לעשות, לא צריכים, אבל אם אנחנו בדרך הזו, כל מה שעלינו לעשות, הוא לנקות מעלינו את הסיפורים שיש לנו, ככל שאנחנו מנקים אותם, ומנקים את המרחב הפנימי שלנו, האהבה פשוט מתגלה, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר עבורה. וואו. איך אני לוקחת את זה למקומות יותר פרקטיים? כאילו, אני נגיד חושבת, שלא רק שאני מתחברת לזה, אני מרגישה שגם אני במקום מסוים יודעת את הדברים האלה. ואני עדיין שואלת את עצמי, איך זה בא לידי ביטוי כאילו בעולם שבו צריך להתפרנס, ולא תמיד סבבה לנו עם הדרך, וצריך מקום לגור בו, ולא תמיד זול, ורוצים למצוא זוגיות, ולא תמיד מוצאים. כן. כאילו, איך אנחנו לוקחים את הדבר, את האמת הכל כך יפה הזאת, שגם אני כאילו כל כך מתחברת לדברים שאתה אומר. אנחנו לוקחים את האמת הזאת, ואנחנו חיים מתוך המקום הזה, אתה יודע, אנחנו גם חיים בעידן, כאילו, הנושא הזה של אהבה עצמית, אין ספק שזה גם עוזר למציאת זוגיות, אבל באופן כללי, אני מרגישה שזה, לא רק שזה המפתח לכל דבר, זה דבר אחד, אני חושבת שזה גם הדבר שהוא הכי קשה לנו עכשיו בגלל שאנחנו חיים בעולם מאוד תחרותי, הכל בחוץ, אנחנו רואים מה כולם עושים, נדמה לנו שכולם חיים כל כך מושלמים ויפים ואנחנו לא, ואני מרגישה שאנחנו, כאילו הידע הוא all over the place, אנחנו יודעים את זה, אבל כאילו בפועל נורא קשה לחיות את זה. כאילו מרגיש שהמציאות דורשת מאיתנו יותר. אז א', המציאות לא דורשת שום דבר. אוקיי. זה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, היא לא דורשת מאיתנו שום דבר. זה אנחנו דורשים מעצמנו. אוקיי. ביירון קייטי, הספר הראשון שלה, איך נקרא? לאהוב את מה שיש. לאהוב את מה שיש, נכון? זו התורה כולה על רגל אחת, אוקיי? היכולת שלנו לאהוב את מה שיש, למרות האתגרים, למרות הקושי, למרות מה שאנחנו פוגשים בחיים. לאהוב את מה שיש, זה חתיכת מסע חיים. כן. להצליח לאהוב את מה שיש, אין לי את האהבה שאני רוצה, אני לא במקום העבודה שאני זה, ועדיין לאהוב את מה שיש, להיות במקום הזה. אוקיי? אבל אם להוריד את זה למשהו פרקטי, אז אני יכול לספר על משהו שאני עשיתי בחיים שלי, שבאמת עשה לי שיפט מאוד מאוד גדול, שלפני הרבה שנים הייתי באיזושהי קבוצה, שתרגלנו התפתחות רוחנית בכל מיני שיטות, והיה שם איזשהו תרגיל, שבמשך שבוע, תיעדתי במחברת, את כל השיח השלילי שלי כלפי עצמי. וואו. כל פעם שאני שם לב לאיזושהי מחשבה, שאני מקטין את עצמי, שמדבר על עצמי בצורה לא מכובדת, לתעד את זה, לכתוב את זה. ומי גדול עד קטן, זאת אומרת, גם אם אני אומר לעצמי, שומע את עצמי, אומר איזה אפס אתה, אין לך סיכוי, אף אחד לא תהיה לך אהבה בחיים, זה, כן. או אפילו אם יצאתי מהבית ושכחתי את המפתחות ואמרתי, אוי, איזה אידיוט, ואני חוזר, קראתי לעצמי אידיוט, רושם את זה. וואו, אוקיי, ממש. כזה, הכל. כל דבר. כל דבר. והייתי ממש על זה, זאת אומרת, במשך שבוע תיעדתי, ובסוף השבוע פתחתי את המחברת, מילאתי מחברת שלמה, והייתי בשוק, הייתי בשוק, לא האמנתי איזה אלימות יש לי כלפי עצמי, כאילו ידעתי שיש לי איזשהו שיח אלים קצת בתוכי כלפי עצמי, אבל לא תיארתי לעצמי, כי הייתי מורגל בזה, אבל פתאום ראיתי את זה לנגד עיניי, את החושך הזה, איך אני
מדבר לעצמי, והיה לי ברור באותו רגע שקראתי את המחברת הזו, שאם מישהו אחר היה מדבר אליי ככה, הייתי מעיף אותו מהחיים שלי. נכון. לא הייתי נותן לאף אחד לדבר אליי ככה, אבל אני מדבר לעצמי ככה. ושם ברגע הזה קיבלתי החלטה, no more. אין שיח כזה ביני לבין עצמי יותר, נגמר. אבל זה לא נגמר אוטומטי. ואז עשיתי מעשה. אוקיי. וזה העניין של, קודם כל להתעורר לזה, ואז לקחת על זה אחריות, יש תמיד 3 צלעות לריפוי, איך שאני רואה את זה, אוקיי? זה התעוררות, לקיחת אחריות והתמדה. אוקיי, יפה. אז התעוררתי, הדרך שאני לוקח אחריות, מה שאני עשיתי, אני יצרתי לעצמי איזשהו דימוי, אני אוהב לעבוד עם דימויים, יצרתי לעצמי איזשהו דימוי של, כמו דורמן, בכניסה למועדון, והוא, התפקיד שלו, הוא לא נותן לארסים להיכנס. אוקיי. אוקיי? מחשבות הרעות האלה, אתה אפס, אתה קטן, אתה לא שווה שום דבר, אתה אידיוט, אין להם כניסה. הוא התפקיד שלו, אני שם אותו פה במרכז החזה שלי, והוא לא מאפשר למחשבות האלה להיכנס פנימה. זה סוג של תרגיל בעירות, אוקיי? הוא לא באמת קיים הדורמן הזה, אבל אני בדיאלוג איתו. מגיעות מחשבות כאלה, אופס, הוא מתעורר, הוא עודף אותם. באהבה, לא במלחמה. פשוט לא נותן להם להיכנס, ולפעמים הוא נרדם בשמירה והן נכנסות, אז אנחנו גם שם לא רוצים ליפול לתוך הבור של עצמנו, ולהתחיל עוד פעם בכעס עצמי, שגם בזה לא הצלחתי. נכון. אז אני מוציא אותם באהבה החוצה, וככה אני מנקה. לקח לי 4 חודשים. וואו. לנקות את המרחב הפנימי שלי, ואחרי 4 חודשים, אני זוכר את היום הזה, הלכתי ברחוב שנקין בתל אביב, ופתאום הבנתי שהמרחב הפנימי שלי נקי. איך הבנת את זה? הרגשתי לראשונה בחיי אהבה עצמית טהורה. בלי שאני אבקש לאהוב את עצמי, פשוט מזה שניקיתי את המרחב הפנימי שלי משליליות. רגע, אז יש פה איזשהו תרגיל פרקטי שהוא מאוד מעניין. אתה לקחת מחברת, והחלטת לכתוב את כל המחשבות השליליות שעלו לך, כלפי עצמי. כלפי עצמך, בכל רגע נתון ביום, היית עם המחברת, כמה שניתן, כן, כמה שניתן. ואנחנו מדברים על כל דבר שעלה, מהקטן לגדול. במשך כמה זמן עשית את זה? שבוע. שבוע? זה לא הרבה, שבוע. לא, הכתיבה הייתה שבוע. הכתיבה הייתה שבוע. אוקיי, עשית את זה, ואז אחרי זה, קראת את כל הדברים, הבנת על מה... הבנתי מי האויב האמיתי שלי. הבנת מי האויב האמיתי שלך, ואז בעצם במשך 4 חודשים, פשוט שמת לב למחשבות האלה, ובחרת לשחרר אותם כשהם הגיעו. כן, זה איזשהו אוטומט כזה, המחשבות האלה הן כבר הרגל אוטומטי של שיח פנימי כזה, ואני אמרתי, אני עכשיו עומד מול ההרגל הזה, מול הדפוס הזה, ונותן לו קונטרה, אוקיי? ואני יותר לא מרשה למחשבות כאלה, כמו שאני לא ארשה לאף אחד לדבר אליי ככה, אני לא מרשה לקול הזה לדבר אליי ככה, אוקיי? כן. ודרך אגב, אני רוצה לציין שהדורמן הזה עדיין עובד. הוא לא הלך לשום מקום, הוא יהיה איתי גם עד סוף חיי. זה עדיין קורה לך, אתה עדיין מגיעות מחשבות כאלה. עדיין מגיעות מחשבות כאלה ומנסות להיכנס, אבל, בגלל שהמרחב שלי כבר הרבה שנים נקי מהשליליות הזו, אז זה כמעט ולא מגיע, פעם בשבוע, שבועיים, איזו מחשבה מנסה להתגנב. זה כבר לא במסות של 10 ביום. אבל אם נגיד עכשיו יש סיטואציה, כן. עשית משהו, לא יודעת, הרגשת שעשית איזושהי טעות, ואז מתחילות המחשבות, תרוץ אצבעות, למה עשית את זה, למה אמרת את זה, למה... הסיטואציה היא לא השתנתה, כן. היא עדיין קורית. אתה עכשיו אומר למחשבות, אני הדורמן, אני משחרר אתכם, כי אתה לא רוצה את ההלקאה העצמית הזאת. אבל מה אתה עושה עם המצב? אז אני אגיד לך מה קורה. למצב בחוץ אין שום קשר לפנימיות שלי. אין שום קשר. הוא מצב נתון. אוקיי?
מה שמייצר את החוויה הפנימית שלי מול המצב הנתון, זה הפרשנות שלי את זה. האם זה טוב, האם זה לא טוב, האם זה לא היה צריך לקרות, זה כן היה צריך לקרות, אני הייתי צריך לעשות אחרת, הייתי צריך לעשות ככה, זה מה שמייצר. המצב הוא פשוט מצב, הוא לא, אין בו שום דרמה. את יודעת, בכלל, בכל מה שקשור לדרמות האלה שאנחנו מייצרים בחיים, אז יש משפט שמיוחס לצ'רלי צ'פלין, שהוא אומר שהחיים בקלוז-אפ הם דרמה, לא, שהחיים בזום אין הם דרמה, והחיים בזום אאוט הם קומדיה. החיים בזום אין הם דרמה, אוקיי. אוקיי, אנחנו מתרחקים, מקבלים פרספקטיבה, על מה עשינו כאילו זה, וואו, אז זה לא הצליח, אז לא אמרתי את המילה הנכונה, וואו. אוקיי? אז אני משתדל להסתכל כמה שיותר בזום אאוט. כמה שיותר להיות בסטייט אוף מיינד הזה, של לראות, אני זוכר שפעם הייתי עם המטפל שלי, והייתי אחרי איזה משבר גדול, עבדתי על איזה פרויקט שנה, ואחרי שנה כאילו שזה עמד כבר ממש להבשיל ולצאת החוצה, וזה היה פרויקט ענק, גדול, שתליתי בו תקוות. פתאום הדיחו אותי מהתפקיד שלי, בפרויקט הזה. ואני הייתי כל כך כעוס ונעלבתי וזה וזה וזה, ואז הוא עשה לי איזה מין דמיון מודרך כזה, של להסתכל על הדבר הזה, על הפרויקט הזה, מגובה 0, ואז לעלות 10 מטר לאוויר, לדמיין את עצמי להסתכל על זה, ואז לעלות לגובה העננים ולהתבונן בזה, ואז לעלות לקו של האטמוספירה ולהסתכל על זה, ולעלות לירח ולהסתכל על זה, ולעלות לשביל החלב ולהסתכל על זה, ואתה מבין, מזה אני כאילו עשיתי את כל הדרמה. כל הקונסטרוקציה הזאת של כדור הארץ, בדיוק, זום אאוט. זום אאוט. זום אאוט, לעשות זום אאוט כאילו על סיפורים שלנו. כמה שהפרספקטיבה רחבה יותר, ככה אנחנו רואים הרבה יותר את האמת מאשר את השקר. אוקיי? תראי איך זה יפה בעברית, שין קופרש, אותיות צמודות, נכון? שקר. כשאני מסתכל על המציאות דרך שין קופרש, דרך זווית מאוד מאוד צרה, או אמת, א', מ', ת', כל הפריזמה, נכון? וואו, אז זה הזום אאוט הזה, של לראות את האלף עד ת', לראות את כל הדברים האלה שיש בפנים. אני אהבתי את זה מאוד. אף פעם לא חשבתי על זה ככה. כן, זה מה שקייטי בעצם אומרת, תעשו פרספקטיבה, תעשו זום אאוט ותראו את האמת, כי השקר הוא לא שזה רק נכון או לא נכון, הוא פשוט נותן נקודת זווית צרה על המציאות, הוא מראה לנו רק חלק. כן. את יודעת, כשאנחנו עושים את הזום אאוט הזה, ואנחנו רואים את הפרספקטיבה הרחבה, אנחנו רואים את נקודות האחריות שלנו, לא אשמה. זהו, אני רוצה להגיד באמת שזה קל כאילו לקחת אשמה על הדברים, כי כאילו גם כשאתה אומר, הסיטואציה היא סיטואציה, אנחנו עושים זום אאוט, בסך הכל עוד דרמה, אבל כן יש רגעים שאנחנו עשינו משהו שאולי באמת כאילו יש לו איזושהי השפעה. אין לנו אחריות על דברים, אין לנו, בטח יש לנו אחריות, אבל הדת הכי גדולה בעולם זה הטוב והרע. אוקיי, אנחנו מחלקים דברים לטוב ולרע. כן. והרבה פעמים אנחנו עושים איזשהו מעשה, שהוא מתנגש ערכית בתפיסת העולם הערכית שלנו, ואז אנחנו חווים איזו התכווצות כזאת, ואיזו בושה, ואיזה משהו כזה, כי אנחנו מתייגים את זה כמשהו רע. כן. אבל אם שוב נעשה פרספקטיבה, ונסתכל על הדבר הזה עוד 20 שנה, אנחנו נבין אולי שזה הדבר הכי טוב ומתבקש שהיה צריך לקרות. היום אתה לא אין שום דבר שאתה מסתכל עליו לאחור, ואתה, לא יודעת, מרגיש שעשית, מתחרט על משהו, לא יודעת, אין שום דבר שאתה מרגיש רע לגביו, אני אגיד את זה? יש. יש, אוקיי. כן. דברים שעשיתי ופגעו באנשים אחרים, הם לא נעימים לי, הם משהו כאילו שלא הייתי רוצה בו, אוקיי? ועדיין, אני יכול להסתכל על אותם דברים,
ולהגיד שהם בדיוק מה שהיה צריך לקרות. ושבסופו של דבר היו טובים. כן. הם היו טובים. אפילו שהביטוי שלהם היה בו משהו שגרם כאב. הם היו הדבר הנכון. קודם כל, אני מאוד אוהבת את הדברים שאמרת. המורה שלי ליוגה גם אמר לנו בשיעור יוגה האחרון, משהו שמאוד אהבתי, כי אנחנו בסוף התרגול תמיד יושבים במדיטציה, והוא אמר לנו לא להתייחס לזה כרגע כמשימה. וממש אהבתי את זה, כי אני מרגישה שגם שהעולם הרוחני שפתאום מגיע לכל פינה, הפך להיות משימה, זה הפך להיות כאילו להגשים ולעשות, ואיך עושים את זה, ואיך להבין את זה, ואנחנו רוצים להבין, גם אני בן אדם מאוד סקרן, גם אני רוצה לדעת, והרבה פעמים גם כשמתחילים לדעת, אז רוצים לדעת עוד, ורוצים לדעת עוד ועוד ועוד, ואני חושבת שהגישה הזאת, של כאילו מצד אחד, יש בה משהו נורא נורא, זה כאילו חמקמק כזה, שמצד אחד אני נגיד כמו במדיטציה, אני רוצה לשבת בשקט, ואני רוצה כאילו להיות פתוחה לחוויה, אבל אני גם לא רוצה כאילו להכריח דברים לקרות, אני לא רוצה, זה כאילו עלה לי נגיד הדבר הזה שהוא אמר, אבל אני מאוד מאוד, לי זה מתחבר למה שאתה אמרת על הדרך הזאת, שכאילו אולי גם לא להכריח את עצמנו להגיע לאיזשהו מקום, או לא להכריח את עצמנו להשיג איזשהו משהו, או להיות איזשהו משהו. כן, את יודעת, היה לי איזו תקופה שפעם בחודש הייתי עושה לאנשים שבאים אליי לסדנאות, הייתי עושה ערבי רענון כזה, ונפגשים, כל פעם היו באים 20-30 איש, ועושים 3 שעות כאלה של קצת לעשות את העבודה ולרענן, והיה איזה ערב אחד שהגיעו יותר אנשים, והגיעו הרבה אורחים גם מבחוץ, ואנשים שהביאו אנשים חדשים, ואני הייתי גרוע. זה היה ערב כאילו הנחיה באמת, כאילו לא מהלב, מהאגו. באמת, כן, ממש. וקלטתי תוך כדי, שאני לא בתדר בכלל, אני לא מחובר בעצמי, אני בא ואני מדבר על דברים בצורה טכנית, ואין לי שום אותנטיות במה שאני מדבר, וזה היה נורא, וכמובן שזה ידעד גם חזרה, כאילו כל הקבוצה הייתה, ואז בהפסקה, עמדתי שם במטבח, והתבוננתי בחיוך על כל הסיטואציה, וניגשה עליי איזו ידידה מקורבת, ואמרה לי, זה אסון, מה? אמרה לך, זה אסון. אמרה לי, זה אסון, מה קורה היום? מה זה? ואמרתי לה, את המשפט שהוא באמת מלווה אותי, גם ברגעים כאלה, משפט של אחד הפילוסופים שאני הכי אוהב, שזה ברוסלי, אוקיי. שהוא אומר, be water my friend. be water my friend. כן. כאילו, מים, כשאתה שם אותם בכוס, הם הופכים להיות הכוס, כשאתה שם אותם בכד, הם הופכים להיות הכד, ואל תנסה להתנגד לצורה של מה שקורה עכשיו. פשוט אל תהיה בהתנגדות לזה. וברגע שאני לא בהתנגדות לזה שכיום שבאותו ערב אני לא מחובר, אז אני פתוח ללמוד את השיעור. הבנתי כבר שיש לי שם שיעור, עוד לא ידעתי מהו. אז הצלחת לשחרר באותו ערב? כן, כן, שחררתי לחלוטין, לא הייתי בהתנגדות למה שקרה לי, ידעתי שזה ערב קטסטרופה. כן. אבל לא הלכתי הביתה עם איזשהו מרמור, וואו, הייתי צריך לעשות אחרת, לא, הלכתי, זה הצחיק אותי. די, ניצן, זה מרגיש לי כמו הסוד לחיים. רק שנייה, למה זה הצחיק אותי? למה זה הצחיק אותי? כי הציפייה שהערב הזה יהיה מוצלח, היא לא ציפייה שלי מעצמי, היא ציפייה דמיונית בכלל. אוקיי, זה אני חוזר להתחלת השיחה שלנו, שאין לי מושג מי אני, אוקיי? אין לי מושג מי אני, אז מה זה הדרישה הזאת שהערב הזה יהיה מושלם, שהערב הזה יהיה כמו שצריך? לא. מה אני כולי, אין לי מושג מי אני בכלל. אני פשוט תלמיד שהולך בדרך, ולפעמים נופל לאגו, ולפעמים מחובר יותר ללב, ולפעמים, בסך הכל כל מה שאני מבקש זה להיות פתוח לשיעורים.
לפעמים השיעורים האלה הם לא מוצלחים כביכול, כמו שאנחנו מגדירים הצלחה, ולפעמים אנחנו לומדים דרך סגסוג ודרך שפע, והפעם זה היה ככה, אבל זה הצחיק אותי, והלכתי הביתה, וברגע שיכולתי לצחוק על הדבר הזה, למחרת בבוקר השיעור התבהר לי. השיעור כאילו שהבנתי את מה שאני אומר לך עכשיו, שהייתי מאוד מאוד מחובר לאגו שלי באותו יום, ולא ללב שלי, וזה דייק אותי לפעמים הבאות, לשים לב, להתבונן רגע לפני, איפה אני? אני עכשיו מחובר לפה, או מחובר לפה, או איפה אני? וזה עזר לי לדייק את עצמי, זה כל מה שהייתי צריך את השיעור הזה, שיעור בענווה קצת, כי זה קורה להרבה אנשים שהם מעבירים תכנים מהסוג הזה לצורך העניין, הם פתאום נופלים לתוך איזשהו אגו, שהם איזשהו מורה שיושב על הזה, ועכשיו כל האמת אצלו, והזה אצלו, וגם אני נפלתי לרגע בקשקוש הזה, וזה בסך הכל תזכורת שהייתי צריך לקבל, זה הקרמה הזאת שמחזירה אותי לדרמה. וואו, לגמרי. אז לא, אני גם כאילו, קודם שאמרת את זה, זיהיתי כאילו זה מדהים היכולת להיות במקום שכרוב האנשים אחרי זה הלקאה עצמית שאין דברים כאלה, זה כאילו לא, זה לא להירדם בלילה כאילו מאיזה בושות עשיתי, חרסתי את זה, כאילו, נכון, כן, כי אנחנו כאלה. חושבים שאנחנו יודעים מי אנחנו, אוקיי? יש לנו איזה אני מדומיין כזה, שאני צריך לעמוד בציפיות שלו. יודעת, שאלו את קייטי, את פותחת עכשיו סקול, שצריכים להירשם, בדרך כלל יש איזה 300 איש בסקול שלה. והיא לא מפרסמת. אין לה פרסום ממומן ודברים כאלה, אף פעם היא לא עשתה. אוקיי. היא בתוך הקהילה שלה, כאילו בעולם. ושאלו אותה, את לא מפחדת, את לא חוששת שלא יגיעו אנשים? כי זה אנשים מכל העולם, צריכים לקנות כרטיסי טיסה, להגיע לארצות הברית, מגיעים מכל העולם. והיא אמרה, שאם יגיע היום של הסקול, ויגיע רק תלמיד אחד, או לא יגיע בכלל, לא יגיע אף אחד, זה תהיה מתנה מדהימה עבורה. וואו. היא תשב, והיא תתבונן, והיא תסתכל, מה יש לה ללמוד מהדבר הזה. זה לא אומר שום דבר עליה, וזה, ברגע שאני שמעתי אותה אומרת את זה, ואני הלכתי תקופה, שנים הלכתי בתוך, את יודעת, עשיתי הרבה סדנאות וסופי שבוע וכאלה, וכל פעם יש לך את הדבר הזה, יירשמו אנשים, לא יירשמו אנשים, אם לא יירשמו אנשים, זה אומר עליי משהו, זה לא אומר משהו, ברגע שהבנתי, שאין שום קשר בין אם נרשמים אנשים, או לא נרשמים אנשים אליי, זה לא אומר עליי שום דבר. כן? אתה מצליח כאילו... לא, מה זה אומר עליי? מה, זה אומר שאני פחות חכם? זה אומר שיש לי פחות מה לתת? זה אומר, לא, מה זה אומר? אולי זה אומר שאני צריך לדייק את השיווק שלי. לא יודע מה זה אומר, אבל זה בטח לא ממעיט מערכי, אם אנשים לא נרשמים לסדנאות שלי. לא, זה מקום מדהים להיות בו, אני כאילו שואלת את זה, אם אתה באמת מצליח, נגיד, אתה עכשיו מפרסם סדנה, ונרשמו 3 אנשים, רצית שיהיו 50, נרשמו 3. כן, אז מקסימום זה פוגע בתוכנית העסקית שלי, אבל אין לזה שום דבר שקשור לערך העצמי שלי, או למקצועיות שלי, או למתנה שיש לי לתת לעולם. שום דבר, 0. אז מה נגיד, לא יודעת, בא לי לשאול אותך, מה נגיד התפקיד שלנו בעולם בעיניך? להיות מחוברים לאהבה. להיות מחוברים לאהבה. במובן, בואי נגיד, היותר רוחני, כאילו העמוק, זה להיות מחוברים, להיות מחובר למרכיב של האהבה בתוכי. זה למצוא את דרכי לשם. להיות כמה שיותר באזורים האלה. ובמובן היותר מעשי, כאילו, בעולם המעשה יותר, זה למצוא משמעות. אוקיי. שמעתי פעם מישהו שאמר, משמעות החיים, היא חיים בעלי משמעות. יפה.
כאילו, למצוא משמעות בדברים שאני עושה, לא לעשות דברים רק כדי להיות באיזה אנרציה של תנועה וזה. כן. אז יש לנו על מה לעבוד. יש שיעורי בית. זה לא נגמר, ואני רוצה להגיד שגם אני, כמובן, נופל כל הזמן לאותם בורות, אוקיי? זה לא שאני חי עכשיו באיזה, אני לא בודה, אוקיי? ואני לא מכיר אף אחד שיגיד לך שהוא בודה, וגם ביירון קייטי יהיה לא בודה ולא כלום ולא בטיח, אוקיי? כשהייתי בקורס שלה בארצות הברית, איזה מישהי שאלה אותה, תגידי קייטי, את אף פעם לא כועסת, את אף פעם לא מתרגזת? אז היא אמרה, רק שיש לי סיבה טובה. אוקיי? עכשיו, מה זה סיבה טובה? סיבה טובה זה שהיא נופלת לתוך מחשבות, שהיא מזדהה עם מחשבות שקריות, לצורך העניין. כן. גם היא נופלת למקומות האלה. כן. כולנו תלמידים בדרך. כן. זה הכל. לא, אני חושבת זה טבעי, אנחנו אנושיים, אני חושבת שהרצון הזה לא לכעוס לעולם, לא להתעצבן לעולם, כן, זה נראה לי, אני באופן אישי בכל אופן שחררתי את זה מזמן, זה נראה לי לא דבר ריאלי, וגם אני לא חושבת שאנחנו צריכים, אבל אני כן חושבת שלא יזיק לנו קצת יותר לאהוב את עצמנו, קצת להיות יותר טובים אלינו, קצת יותר לפרגן לעצמנו, גם כשלא הולך, גם כשקשה, גם כן, שהדברים הם כפי שהם, כאילו שלא משהו חיצוני צריך להשתנות, כן. כדי שאני אוכל לקום בבוקר ולאהוב את מי שאני, ולהיות שלמה עם עצמי. מעולה. אז ככה רק לסכם את כל מה שדיברנו, הדרך לעשות את זה, להגיע לזה, היא לא לאהוב את עצמי יותר, אלא לנקות את השליליות מתוכי. אז אנחנו לא רוצים לאהוב את עצמנו יותר, כאילו שזה לא יהיה מהמקום הזה, אלא פשוט להסיר את כל מה שמפריע לי, להרגיש את האהבה. כן, בדיוק. זה תחשבי שיש איזשהו גרעין של אהבה בתוכך, והוא מכוסה בשכבות של סיפורים ודימוי עצמי נמוך וכל מיני דברים כאלה. ברגע שאני אסיר את הדברים האלה, האהבה עצמית היא כבר שם, אוקיי? היא תמלא את החלל הזה. מדהים. ניצן, תודה רבה. ממש, ממש, ממש אין השראה. וכמו תמיד, אנחנו בספוטיפיי וביוטיוב, ובסוף מוצאים אהבה, ורגע, אני רק רוצה להגיד, כי אנחנו דיברנו פה על נושא מאוד מרכזי, ופתאום אני קולטת, שאתה אמרת בעצם את המהות של השם של הפודקאסט הזה, כי אמרת כאילו שברגע שמסירים את כל מה שמפריע, מגלים אהבה. וכשאני חשבתי על הפודקאסט הזה, והשם בסוף מוצאים אהבה, נכון שזה כאילו, אנחנו מדברים על זוגיות, זה נכון שיש כוונה לשם, אבל אני גם חשבתי על המקום הזה, שבכל מובן בחיים, בסופו של דבר נמצאת אהבה. לגבי כל תחום שאני מבקשת לעצמי, אני אגלה שבסופו של דבר מתחת לכל הדברים האלה נמצאת אהבה, ושהכל מתחיל מזה. אז זה מדהים שכאילו באמת זה גם מה שעלה פה בשיחה, וכן. והלוואי ונזכור את זה, תמיד.